ערב טוב, שמח להיות כאן באשדוד. כבר הייתי לפני, אני חושב, שנה בערך פה, במקום אחר. חנוכה נגמר, חוזרים לשגרה. לרגע קט נכנסנו לאשליה שכאילו ניצחנו את תרבות יוון, כאילו. אבל תרבות יוון היא חיה ובועטת והשתלטה לנו על החיים. וכבר עברו 2000 שנה של חנוכה והיא עדיין כאן. היום, קודם כל אתמול, אתם יודעים, אלפים של יהודים כאן חגגו את השנה של הגויים, שהיא מבוססת על היום הולדת של יימח שמו וזכרו, דת שהרגה כל כך הרבה יהודים בהיסטוריה וגרמה כזה נזק עצום לעם ישראל, ואנחנו הולכים בעקבותיהם. אז הארץ חגגו כאן הרבה, וכל העולם חוגגים את הלילה המטופש הזה. והקדוש ברוך הוא כבר נתן לנו איתות איך השנה הזאת הולכת להיות, שנה אזרחית. כבר בטורקיה פיצוץ, 39 הרוגים, לא פיצוץ, יריות, פיגוע טרור, כרגיל. דקה ראשונה של השנה האזרחית, טבח. זה מה שהולך להיות השנה בכל העולם, כל אירופה, טורקיה, רק נקווה שפה השם יהיה לו רחמים עלינו. אמרתי בדרשה אתמול, בשבתון הנפלא שהיה לנו ביבנה, הסברתי שם לציבור דבר שכבר שמענו, אבל צריכים תמיד להיזכר בו יום יום. כל עונשיו של הקדוש ברוך הוא, שום דבר מהם הוא אינו מקרה. יש תחכום וחוכמה אדירה בעונשים. הקדוש ברוך הוא לא מעניש על מנת להתנקם, אלא מעניש על מנת לחנך. נכון שיש מציאות כזאת שהשם ינקום בגויים באחרית הימים, שיבוא משיח וישלם להם על כל הסבל שגרמו לנו מעל 2000 שנה, זה נכון. אבל כל דבר שקורה לעת עתה, צריכים ללכת ולחטט מה היום שהוליד את העונש הזה. לפני שנה, 5 שנים, 10, 20, 30, אולי זה מהגלגול שעבר. אין דבר שקורה לאדם סתם. אם קרה לו דווקא בממון, זה עניין של ממון שהוא פגם. אם קרה לו עם אישה, הוא פגם באישה. אם קרה לו משהו עם הילדים, אז זה משהו שהוא פגם גם כן עם הילדים. הכל זה בסיכומו של דבר, מידה כנגד מידה מדוד, כחוט השערה. למה הקדוש ברוך הוא פתח את השנה האזרחית של הגויים בפיגוע טרור באיסטנבול? שימו לב, כל כמה ימים יש שם פיגוע. בשדה תעופה, בעוד מקום, גם עכשיו. למעמד הנשיא הנבל שלהם, שונא ישראל, כפוי טובה שאין דוגמתו, אחרי כל מה שהישראלים התחנפו אליו ועזרו לו וחיזקו אותו ואת המדינה שלו, עמד וצרח כמו משוגע למען הפלסטינאים הרוצחים, החמאס, אתם מענים את הטרוריסטים, תנו לנו להכניס להם אוכל, כביכול חסר להם אוכל, כן? עשה רעש וצלצולים, התקיף את החיילים שלנו בטרור, מאותו רגע הקדוש ברוך הוא מנחית עליו כל שבוע טרור, כורדים, אייסיס, דאעש, עכשיו עוד פיגוע, זה רק ימשיך, כי אצל השם הכל מידה כנגד מידה. אתה תומך בטרוריסטים? טרוריסטים יאכלו אותך. אתה תומך במצעד הגאווה? ייוולד לך ילד כזה, או נכד. זה ככה עובד, אתה תומך בשמאלנים, אתה בעד אויבי ישראל,
שאוכלו אותך הם הראשונים. השמאלנים תומכים בערבים, נלחמים בשבילם. אם חס וחליל היום אחד הקדוש ברוך הוא ייתן את עם ישראל בידי ישמעאל חס ושלום, הראשונים שהם ייפרעו מהם זה אותם שמאלנים, הראשונים. בהם הם יתחילו, ככה זה עובד. זה אנשים עוד לא הבינו. והסיבה שאנשים לא מבינים, הרוב האנשים לא מבינים, כי הם בורים לארצות, הם לא לומדים היסטוריה, יהדות. אם היו קוראים קצת תנ"ך, היו רואים שגם לטוב, גם לרע, הכל עובד אצל השם, מידה כנגד מידה, פשוט. הגמרא שואלת, למה מרדכי ואסתר היו כל כך צנועים? היה בהם מידת הצניעות. זה היה פרס. פרס למי? למי השם נתן פרס? לשאול המלך, הסבא של הסבא של הסבא של הסבא שלהם. כמה זמן עבר משאול עד מרדכי ואסתר? 600 שנה. משהו כזה. אחרי 600 שנה, שאול קיבל את מה שהגיע לו אחרי 600 שנה. השם שמר לו את הפרס לזמן המתאים. זה מה שאומרים בתפילה כל יום, שלוש פעמים ביום, באשר יושבי ביתך, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. כולם שמים דגש על ואתה נותן להם את אוכלם. זה פשוט, זה לא צריך בכלל להגיד בכלל. זה פשוט שהשם מזן את כל העולם, מי לא יודע את זה? מיליארדים של אנשים אוכלים יום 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 סתם מהאוויר. זה שברא וזה שמחיים. הדגש צריך להיות על המילה בעיתו. כי הכל בחיים זה תזמון. תדעו לכם. לפעמים אתה יכול לעשות ים של כסף בחיים, אבל לא בזמנים המתאימים. תקופה שהיית טיפש, בין 20, 21, השכל שלך עוד לא היה מפותח, קנית מכוניות ספורט, שעונים, שרפת על בחורות, עד שקיבלת שכל בגיל 26-7, כבר לא נשאר לך כלום, ועכשיו שאתה צריך את הכסף דחוף, להתחתן, להקים בית, הלוואות, ריביות, שוק אפור, גמרו לך את החיים. אם הכסף היה מתפזר נכון בזמנים הנכונים, אחלה חיים היה לך. זה בא בזמן של כללה, לא זמן של ברכה. ויש כאלה הפוך. בזמן... הנה כשהגיע הזמן, פתאום הכל השתחרר, פתאום בר מצווה לילד, פתאום כסף הגיע, פתאום לחתן את הילד, פתאום כסף הגיע. הכל הולך על הדגש ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. רואים שהמציאות היא ככה, המציאות היא ככה. חיזבאללה ירו עלינו טילים, מררו לנו את החיים, כולם כאן חיו בפחד. מה השם עשה להם? בעל כורחם הם נאלצו ללכת להילחם בסוריה, אלפים מהם מתים. מתו, אלפים. אלפים מהם מתו. הכל מידה כנגד מידה. המצרים שנים תמכו בחמאס. מי גמר את המצרים? ריסק להם את הצורה? החמאס. החמאס היה כפוי טובה למצרים. מי ריסק אותם? המצרים. סגרו להם את המנהרות, הכל. הכל כאן בסוף הולך מילה כנגד מילה. אם אנחנו נעשה שלום עם השם, החיים פה יהיו גן עדן בעולם הזה. אם נמשיך להיות גויים, החיים פה יהפכו לגיהנום יותר גדול כל שבוע. היום קרתה פה טרגדיה נוראית. שמתי לב, אני זוכר שהייתי חי כאן לפני הרבה שנים, כשאני הייתי נער, אז שחייתי כאן, אם היה קורה מה שקרה היום, כל הארץ הייתה מושבתת לכמה ימים בדיכאון ובאבל. אמא שלי למשל אז, בימים ההם, הייתה יושבת שבוע ובוכה. והיום היא חזרה לסדר היום אחרי שעתיים. למה? נהיינו שק חבטות, התרגלנו. אישה
שרפה את עצמה עם ארבעת ילדיה. אתם יודעים איזה טרגדיה הזאת? טרגדיה כזאת? לא יודע בדיוק מה קרה שם, עדיין לא התבררו כל הפרטים, אבל הם אומרים שזה התאבדות. אלפים של אנשים מתאבדים פה, אלפים. אף אחד כמעט לא מזכיר על זה מילה. האווירים עוברים לסדר היום, אלפים מתים מסמים. בעולם היהודי, לא רק פה, גם בחוץ לארץ. מראש השנה מתו בניו יורק 120 ילדים מהרואים, דתיים. חילונים אין על זה מעקב, כי הם הולכים למקומות של גויים, אין כל כך מעקב עליהם. אני מדבר בעולם הדתי, מה שנקרא חרדי. אני לא יודע בדיוק ממי הוא חרד, אבל קוראים לו חרדי. מציאות שכבר לא מדברים על זה, כמעט כולם מתרגשים, נו, התרגלנו. מגפת סרטן, כל אדם שני שלישי חולה, נשים אחת משמונה, התרגלו. כמעט כל בן אדם שבא לדבר איתי הוא במלחמות עקובות מדם עם ההורים של אשתו או עם ההורים שלו. משפחות אוכלות אחת את השנייה, התרגלו. היום אבא שלי אמר לי על אחד שהיה עובד איתו, שאני הייתי ילד, הייתי הולך לעבודה, הוא גר פה באשדוד, הוא אומר לי, אולי תזכה שהוא יבוא לדרשה. אמרתי לו, לא ראיתי אותו 30 שנה. אז אבא שלי אמר, אתה מאמין שמאז שהיית ילד עד היום הוא לא מדבר עם ההורים של אשתו? מעל 30 שנה הוא לא מדבר איתם. וזה עוד אנשים טובים. תאר לך אם זה אנשים רעים, לאן זה מגיע כבר השני לכם. אישה שרפה את עצמה עם ארבעת ילדיה. אז אני שואל שאלה, נגיד שהיא הייתה בדיכאון עמוק. אדם שמתאבד לא עלינו, הוא נחשב כרוצח. אף על פי שהוא לא רצח אנשים זרים, הוא רצח את עצמו. החיים של האדם הם לא ברשותו, הם שייכים להשם. ואם אתה הורג את עצמך, דנים אותך כרוצח לכל דבר, כאילו הרגת מישהו זר. לא צריך לספר לכם העונש של רוצח בשמיים, כן? כתוב מפורש בתורה. אבל נגיד, יש לכל כלל יוצא מן הכלל. למשל, אדם ששקע בדיכאון עמוק. עמוק, מה פירוש דיכאון? יש לו עסק, לא אכפת לו, לא הולך. שיסרף העסק, עסק של מיליונים. לא אכפת לו. לא אכפת לו לקבל כסף, חייבים לו כסף, לא אכפת לו. לא אכפת לו, אשתו תבוא הביתה, לא תבוא הביתה, לא אכפת לו עם הילדים בבית, הלכו, בית ספר, מבחנים, כלום לא אכפת לו. הגיע למצב שהוא חי, אבל בעצם הוא מת. אחד כזה שקפץ מהמרפסת, אין לו דין של רוצח. זה נקרא מחלת נפש. אחד שהוא חולה נפש, הוא לא בר דעת. עובדה, הנה, אתה רואה שלא אכפת לו לדבר על כל הכסף, על החיים, על הנישואים, על הכל. הוא שקע במראה שחורה. אחד כזה לא קוברים אותו מחוץ למחלקה של יהודים. הרי מאחד שאיבד את עצמו לדעת, מה שנקרא בימינו מתאבד, מתאבד, לא קוברים אותו בחלקה עם יהודים. צריך לעשות גדר ולקבור אותו בחלקה של מתאבדים. אי אפשר לקבור אותו עם יהודים רגילים. אלא אם כן, יש כמה סיבות שעבורם כן קוברים אותו. אחד, כתוב, למה כתוב בחז"ל איבד את עצמו לדעת? מה שייך המילה דעת פה? מה זה דעת? אם יש בו דעה או לא. אדם שוויתר על הכל, על החיים, על הכסף, על הילדים, על הכל, והוא שקוע במראה שחורה, לא אכפת לו מכלום, הוא איבד את הדעת. זה איש שפיות. אחד כזה זה לא נחשב איבד את עצמו לדעת, זה איבד את עצמו שלא לדעת. אחד כזה הוא לא רוצח, חולה. אנוס. או אחד שבמלחמה ידע שאם יתפסו אותו, יצטרכו עכשיו לשחרר אלפי רוצחים, כמו שעשו עם גלעד שליט, גיבור צה"ל, שחררו עבורו 1,000 רוצחים, שכבר הרגו הרבה יותר ישראלים עד היום, שעשו נגד התורה. התורה אומרת שלא משחררים שבוי ביותר מדמי שוויו, משהו שווה. ואם עכשיו עבור אדם שלו יצטרכו לשלם בדם של 10 ישראלים, איפה נשמע שנותנים 10 בשביל להציל אחד? מה, הדם שלהם פחות משלו? אסור. אלא מה?
עובדים עם הרגש, לא עובדים עם השכל. או איזה רב גדול שידע שאם עכשיו יתפסו אותו, יצטרכו לשלם עבורו סכום עתק כדי לשחרר אותו. אז כדי שזה לא יקרה, הוא יעדיף למות. או אישה שעמדו לאנוס אותה, הגויים תפסו אותה, אייסיס, דאש, כבר יודעת מה יקרה לה, מה שקרה לכל שאר אנשים, היא בעלה איזה רעל, אקונומיקה, משהו שקפצה מהחלון, היא לא נחשבת שהיא מתאבדת, להפך. זה הגמרא, יש בה, בגמרא יש מעצית שלקחו 400 ילדים, בנים ובנות לרומי, כדי שהם אחרו לזנות, הם כמרו כולם שמה ישראל, וקפצו למים. גם בשואה היו 93 בנות של בנות יעקב, שהנאצים עמדו לעשות בהם את זממם, המורה הצליחה להבריח 93 כדורים, הם בלעו את הכדורים ביחד כולם, אמרו שמה ישראל, והלכו לגן עדן ביחד, כל הישיבה. אלה בוודאי לא נחשבים שהתאבדו או שאיבדו את עצמם לדעת, אלה גיבורים אלה. כמו שאול המלך ובניו, שאול העלה את שמואל באוזן, לילה לפני שהוא נפטר, הוא ובניו. אמר לו, יש מחר מלחמה, מה יהיה? אמר לו, למחר אתה ובניך איתי כאן. כולכם באים אליי. וזה בדיוק מה שקרה. בניו מתו והוא גם קפץ על החרב. למה הוא ידע אם הוא יעשה ככה, היה מצב הרבה יותר גרוע של עם ישראל. אז זה, או שאדם פוחד מעינויים, למשל חייל במלחמה, הוא יודע שעכשיו הוא בלבנון, אם הוא ייפול בידיים של חיזבאללה, ברור לו שיענו אותו עינויי מוות, או בסוריה. מותר לו לערוך את עצמו כדי להינצל מהעינויים. זה לא נחשב שעכשיו הוא מתאבד בגלל שהוא מאס בחיים. או שהפסיד כסף, לא, אז יש, אתם רואים, זה לא כל כך פשוט. מי שבאמת התאבד על שטות, היה לו 10 מיליון, הפסיד 2 מיליון. יש לו עוד 8 מיליון, התקפץ, התאבד. אחד כזה אפילו קדיש לא עוזר לו. מסכנים. מי שהתאבד בגלל אהבה נכזבת, התאהב באיזה גויה, קריסטין אמרה לו, I'm sorry, I cannot marry a Jew. ערך את עצמו. אחד כזה. הטיפשות שלו, אתה לא ביוקר. האישה הזאת שהיום התאבדה, השאלה שצריכים לשאול, למה היא הרגה יחד איתה את 4 ילדיה? בואו נחשוב רגע ביחד. אפשרות אחת, בעוד 2-3 יומים הם כבר יגידו את זה בחדשות מסתם. אולי אפילו מחר. אפשרות ראשונה, כנראה שהיא במריבה עם בעלה, רבים על הילדים, היא ייקח את הילדים, והיא ראתה שהוא עומד לקחת לה את הילדים, אמרה, אתה רוצה לקחת לי את הילדים, אני אקח איתי את הילדים לעולם הבא. זו אפשרות אחת, זה קורה לפעמים. אפשרות שנייה, היא לא רצתה להשאיר את הילדים בלי אמא. זה לא פייר, מי יגדל אותם? עדיף שימותו. אפשרות שלישית, היא איבדה את השפיות שלה. היא ממש לא הרגישה, אם היו שם עוד 20 איש, אולי גם אותה הייתה הורגת היסטורית. כבר ממש לא בר דעת. מה שלא יהיה, הילדים האלה עכשיו, ביום שהם באו לעולם, נגזר עליהם ככה למות, להישרף, כמו 7 ילדים שנשרפו בברוקלין? לפני 3-4 שבועות, באמצע היום קיבלתי טלפון, מאימא של הילדים שנשרפו בשבת בברוקלין. אתם זוכרים את זה לפני שנה? האימא שלהם התקשרה. היא אמרה לי, יש איזה אחד שהוא בעל תשובה שלך, שהוא מחפש אותי, לפני שאני מתקשרת לראות מה הוא רוצה ממני, רציתי להתקשר אליך לראות אם אתה יודע משהו על זה. אמרתי לו, מה הוא כבר רוצה? הוא כנראה רוצה לעזור לך, הוא בן אדם טוב, בעל חסד. בקיצור, דיברתי איתה בערך 15 בטלפון, אז אתם יודעים שאתה שומע שהאישה הזאת בטלפון, אתה מתחיל לראות. אתה לא יודע מה להגיד, בטעות שלא תגיד איזה משהו לא במקום, כן? זה נושא רגיש מאוד, אישה שנשרפו לה 7 ילדים. ילדים דתיים, צדיקים, מהחדר, מהתלמוד תורה. אז אני ישר פתחתי כזה בהתנצלות. כאילו, אנחנו מאוד עד היום, אין שבוע שלא מדברים על זה, ובאמת היה לי שבתון יומיים לפני שהתקשרה, ומישהו
שאל אותי על הילדים האלה. ישר חתכה אותי. אמרה לי, לא, חס ושלום, לא רואי ברטני. I'm perfectly fine, אני 100%. מה יש לי דור? הם עם השם, מה אני צריכה להיות עצובה? הכל מת השם, הכל בחיים זה ניסיונות. אני 100% אין לך מה להיות עצוב. היא חזקה אותי. אני הייתי ככה מהסס מה להגיד, והיא פתחה בנאום של אמונה וביטחון. אין לך בכלל מה לדאוג. I'm perfectly fine. אני 100%. קיבלה את הגזרה באהבה. עכשיו, הילדים האלה שנשרפים למוות, מה הסיבה? הרי הם לא חטאו. במיוחד אלה מהתלמוד תורה, שרק עשו מצוות, כל יום למדו תורה, לחטוא הם לא הספיקו עדיין. כולם היו ילדים קטנים. היא סיפרה לי שהם היו תקופה גרים בארץ, ואז הם באו לאמריקה, ואז קרתה הטרגדיה. היא סיפרה שהם היו בארץ, היא הייתה מסיעה אותם לבית ספר, והיא הייתה שמה דיסקים שלי, והם היו יושבים מאחורה בבן, והם היו יודעים, איך שמתחילה הדרשה, ככה הם היו יושבים, שומעים. לא מפריעים. עד הדרשה היו רבים, ילדים באוטו. רק היה מתחיל, הם היו יושבים, שומעים, אם הייתה איזו בדיחה, הם היו מתגלגלים מצחוק. איך לא יקרה לך הלב שאתה שומע כזה סיפור? בקיצור, השאלה שלנו הוא כזאת עכשיו, הילדים האלה, זה עונש? מה שהם קיבלו זה עונש? או שזה טבע? או שלמשל במקרה של האמא היום, היא החליטה לרצוח אותם, אין מה לעשות. יש לה בחירה והיא החליטה להרוג את הילדים יחד איתה. איך זה עובד, רבותיי? למה ילדים נהרגים ככה? למה? למה אנשים צדיקים נהרגים? למה רבנים גדולים מקבלים מחלות? למה בשואה מתו מעל מיליון שומרי מצוות? זה שאלות נוקבות. התשובה, ילד שנהרג או חולה או סובל, הכל על גלגול שעבר, או גלגולים שעברו, שום דבר לא על החיים האלה. יש אנשים שמלכתחילה ביום שמתגלגלו לעולם, השם גלגל אותם דווקא לארבע שנים, שש שנים, שבע, זהו, או חודשיים, או שבוע, או יומיים, נפטר בעריסה, זהו, יומיים. הוא התגלגל ליומיים, למה? מה צריך יומיים להתגלגל? אחד כזה היה תלמיד של הגאון מווילנה. נולד לו תינוק ומיד נפטר. למחרת נפטר, בעריסה. וזה אחרי שנים שלא היה לו ילדים. הוא בא שבור לישיבה, שבור. אמרו לו, לך לגאון שידבר איתך. הוא בא לגאון מווילנה, אומר לו הגאון מווילנה, למה אתה כל כך עצוב? נפלו פניך. זכית היום לעשות מצווה גדולה מאוד. אומר, מה איזה מצווה? נפטר לי תינוק אחרי יום, מה, איזה מצווה? אומר, אתה יודע לי זה היה התינוק הזה? אומר, התינוק הזה בגלגול שעבר היה גוי, נולד גוי והתגייר ליהדות ונהיה צדיק יסוד עולם, גר צדק. כל המצוות הוא שמר, למד תורה, מידות, הכל. הגיע לבית דין של מעלה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אשריך באת לעולם כגוי ואתה יוצא מן העולם כיהודי ברמה הכי גבוהה שאפשר. אתה רוצה לקבל את מקומך בגן עדן עכשיו, או שאתה רוצה עוד יותר להרוויח על ידי שתתגלגל בעולם, וכל מה שצריך זה שתיוולד יהודי ומיד תעזוב את העולם. זה אין לך. הכל יש לך. להיוולד בקדושה לא נולדת. אמר הגר, בטח אני רוצה להיוולד בקדושה. אמר, יום אחד תהיה בעולם, רק תיוולד בקדושה, זה. תהיה עם המלאך בבטן, 9 חודשים, ילמד אותך את כל התורה. אמר, כן, זה כל התיקון היה. אז אומר לו, אדון מבין, הקדוש ברוך הוא בחר אותך ואת אשתך, שאתם תהיו אלה שמביאים את הצדיק הזה לעולם, ואתה מסתובב פרצוף 9 באב. הוא קם לחיים. הוא קם לחיים. שימו לב פה מה קרה, בעצם
לא כאב לו שהוא איבד את התינוק כל כך. כאב לו למה דווקא אני? וברגע שהוא הביא לו, הפוך, זה לא דווקא אתה, זה זכות שזה אתה. התחיל לחייך, השתבח שמו, אך זכיתי. זכיתי. אתם יודעים, אני פעם אמרתי לדרשה, אבי שהזכיר לי בדרך, אני כבר שכחתי את זה. אומרים, אני פעם אמרתי לדרשה, שעכשיו יש הפסקת חשמל. עכשיו אתה, אני יודע מה, הבית מלא במכשירי חשמל, בום, הפסקת חשמל. מה הדבר הראשון שאתה עושה? לא, לא בדליק נר, זה לא חנוכה, חנוכה נגמר. הדבר הראשון שאתה עושה זה פותח את החלון לראות אם גם לשכני יש הפסקת חשמל. אם אתה רואה שאצל כל השכני יש אור, נפלו פניך. למה דווקא אני? אבל אם כל השכונה חושך, יש לך 80% הקלה. הפסקת חשמל. איך אומרים, צרת רבים, חצי נחמה. אותו דבר בבחינה, כשאני הייתי בבית ספר יסודי, אתם יודעים, היו עושים בחינות, ואז המורה קורא את הציונים. אז היו מתחילים. מתחיל, ראשון, שני, שלישי, הראשון ככה, שני, שלישי, היה מגיע אליי, מזרחי, 20. עכשיו, איך אומרים, קיבלתי כזו צביטה בלב, אבל עכשיו הכל תלוי מה יהיה הלאה. אם אחרי זה אומר, אוחיון, 20, הצביטה קצת פחות כואבת. כהן, 25, שבת שמו. יצחק, 40, טוב מאוד, keep going. אבל אם היה אומר, אוחיון, 90, ליבוביץ', 100, יצחקוב, 92, רק מזרח 20, כל הדרך הביתה, עבד וחפוי ראש, מה אני אגיד להורים עכשיו? נגד, עכשיו אני בא להורים, אומר, אל תדאג, אבא, כולם קיבלו 20, זה אשמת המורה. אבל אתה עכשיו רוצה להיות רופא. כל אלה שניגשו לבחינה נכשלו. מה זה יעזור לך? הרי אתה נהיה עכשיו מנקה מחובות במקום להיות רופא. תהיה מנקה מחובות, זה לא מצא את העבודה, אין מה לעשות, אז אני מתפרס. עכשיו אתה שוטף חדרי מדרגות. אומר לעצמך, חבל, כמעט ונהייתי רופא. מה זה משנה אם החברים שלך מהבית ספר נהיו רופאים או לא נהיו רופאים? מה זה משפיע עליך? מה זה משפיע עליך? אותו דבר בחילוניות. כשאדם רואה שכולם ככה, הוא מתחזק בדרכו. מה, כולם טועים? כן. מה, זה פעם ראשונה שכולם טועים? כולם חיים בשקט. וזה היום הנושא של ההרצאה. חיים בשקט. מי כאן יכול להרים את היד ולהגיד שבחודש האחרון הוא לא שיקר? קודם כל תראו איזה צדיקים, כל כך הרבה אנשים פה, אחד לא שקרן. אף אחד לא הרים את היד, אתם רואים? כבר אתם מאמינים. הנה אחת שאני רימה, אמרת חייבת להרוס. טוב, הנה אחת לא שקרה חודש. אני מבטיח לך שאם הייתי מחבר אותך למכונה, באמת היא הייתה נשארת. זה לא בגלל שזה את, זה כולנו, בסדר. טוב, מי כאן יכול להרים את היד ולהגיד שבוע או לא שיקר? אבל יש הבדל בשקרים, לא? תלוי איזה שקר. איך אני מדבר על זה? זה היה נושא היום. שבוע לא שיקר? אחרי הברכה, אחרי השיעור, תבואי ברכה דחוף. שבוע לא שיקר. מי יכול להגיד שב-24 שעות האחרונות הוא לא שיקר? שני ידיים. מי יכול להגיד שהיום הוא לא שיקר, מהבוקר? שלוש. מי יכול להגיד שבשעה האחרונה הוא לא שיקר? עשרה אנשים. אז אתם רואים, מעל 90% פה,
אנשים עמיים. הרב שלמה זלמן אורבך, זכר צדיק לברכה, שמע שיש איזה זקן ששחררו אותו מהבית חולים ואין לו איפה לגור. והיה כמו כלבים בירושלים. כמו היום בבאר שבע, איזה קור היה בלילה. באר שבע, בירושלים. קור של ניו יורק. היה קר מאוד בירושלים, אמרו לו הרב שלמה זלמן אורבך, יש את הזקן הזה, שחררו אותו מבית חולים, הוא היה מאושפז, היה לו חימום, הכל. עכשיו הוא מסכן ברחוב, ואיזה קור, אימים, יש גל של קור. אז אחד התלמידים אמר לו, כבוד הרב, אני, אל תדאג, אני אלך להחזיר אותו לבית חולים. אני אכניס אותו חזרה לאשפוז. אז אמר לו הרב שלמה זלמן אורבך, השם יהיה בעזרך, תדאג לו לזקן הזה, שיהיה לו זכות לישון הלילה. אז התלמיד הזה הלך לבית חולים, איך אומרים, סיבן אותם בשיטה הישראלית, והכניס את הזקן לעוד יומיים אשפוז. מה, שחררתם אותו, נקבע אתכם, זה, נכנסו ללחץ, הכניס אותו. עכשיו הוא חוזר לישיבה, כולו חיוך. חייך ככה מבסוט, למה? עשה מצווה. הזקן היה קופה לברחוב, עכשיו הוא במקום חם, עם אוכל, מטפלים בו. אז הוא הרגיש טוב. נכון או לא? עשה מצווה או לא? מסתכל על הרב ואומר לו, תגיד לי, אני לא מבין למה אתה צוחק. מה אתה כזה מאושר? אומר לו, כבוד הרב, דאגתי לזקן שיהיה לו איפה לישון, איך הייתי יושן בלילה אם הוא היה ברחוב? אז הוא אמר לו, אבל נאלצת לשקר עבור זה. איך אתה כזה שמח? מה זה, קל בעיניך לשקר? כשמותר, פה היה מותר, פיקוח נפש, הזקן ימות, יקפה. מותר לשקר אותם, להכניס אותו פנימה שיתנו לו מיטה ריקה. במקרה הזה מותר, כמו שאמרת, לא כל שקר דומה, יש כאלה שם מצווה. בא אחד הערבי רוצה לצוח אותך. אז מה אתה קרא, בוא בוא, אני יהודי, בוא אחמד, אני פה מתחבר. יש כוח נפש, בסדר. אומר לו, אבל נאלצת לשקר. אדם צדיק, כשהוא נאלץ לשקר, זה אוכל אותו מבפנים. האדם שהוא לא כל כך צדיק, הוא במילא משקר על שטויות. אז מה יאכל אותו כשהוא משקר בפיקוח נפש? על דברים של $2 הוא משקר. מה אכפת לו לשקר על פיקוח נפש? זה בכלל לא מזיז לו. על דברים שאסור לשקר הוא משקר, זה לא מזיז לו. התרגל, תרבו את השקר. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, תענו לי בכנות. מהי לדעתכם, מהם לדעתכם כל הסיבות שאדם בגללה משקר? בואו נעבור אחד אחד, מהם הסיבות? אינטרס, צודק, אינטרס, הוא רוצה להשיג משהו שעל ידי שיאמר את האמת לא ייתנו לו, לצורך תועלת אישית הוא משקר, זו סיבה מאוד נפוצה, מה הלאה? אתה אומר הרגל. בלי שיהיה להם איזה שום תועלת, פשוט התרגלו. מה הוא אמר? לא שמעתי. כסף זה תועלת אישית, זה מה שהראשון אמר. אז אתה אומר, משקר מתוך הרגל, גם אם הוא לא מסיק שום דבר בזה. סתם נהנה לשקר. התרגל. גאווה, רוצה כבוד, אז הוא אומר שהוא מיליונר. אומר, אני הייתי עובד אצל דונלד טראמפ. למה הוא מספר את זה עכשיו? כי עשו לו כבוד. מה? אתה מכיר אותו? אתם עוד בקשר? בטח, מה, אני מראה לו טלפון סחבקי. ישר הוא בא איתי לשיפודיה בתקווה. לדקה אני מביא אותו. אתם יודעים איך זה, חפש כבוד. מה עוד? פחד. זה בדרך כלל אצל ילדים. הוא בא הביתה, איך היה בבחינה? המורה לא בא, היה חולה. כל השנה המורה חולה. אבל אבא שלו כל כך שקוע בשטויות שלו, שהוא אפילו לא זוכר כמה פעמים המורה היה חולה השנה.
אז הילד פוחד מאבא, יתן איזה פליק, עונש, ייקח לו את האופניים, יצעק עליו, יקרא לו טיפש, יוריד לו את הביטחון. אז מהפחד הזה הוא משקר. מה עם עוד הסיבות? מה? בושה, כדי למנוע בושה. זה אפשר להגיד שזה קשור למה שאמרנו כרגע. פחד, בושה, זה הולך ביחד בדרך כלל. מה הן הסיבות? אז עכשיו אתה אומר שבעצם מצווה שהוא משקר, הוא לא רוצה לפגוע במישהו, שואלים אותו מי? מי עשה? מי נחלך פה? אז מה אומר לי שלומי? אני לא ראיתי, אני עכשיו באתי. הרב זילברשטיין הלך לבקר מישהו בבית חולים. הוא ישב בלובי, איפה שהכיסאות שם, ופתאום קראו לזה רופא ברמקול, דוקטור אקס, תגיע מיד לחדר עם מיון. והרופא התחיל לרוץ, והיה שם איזה תיק עם מצלמה יקרה, עם רצועה. הרצועה הייתה על הרצפה והתיק על הכיסא. בעל המצלמה ביקש מזה שיושב לידו, אם הוא יכול להשגיח על המצלמה, הוא הולך שנייה לשירותים. זמן שהיה בשירותים, הרופא רץ, הרצועה נתקעה לו בנעל, משכה את התיק, המצלמה נפלה, נשברה. והוא רץ להציל חיים. פתאום יוצא בעל המצלמה, רואה המצלמה ככה על המצפה. הוא בא, אומר, ראית מה זה? לא, בא לרב זילברשטיין, והוא ראה מזה. ראה, גם שמע את השם של הרופא, אמרו אותו ברמקול. אומר לו, סלח לי, אתה ראית מי הפיל את המצלמה? אומר לו, לא. אומר לו, למה אתה אומר לו? אתה יושב ממול, איך לא ראית? אומר לו, ואם ראיתי, אתה חושב שהייתי אומר לך? אומר לו, למה לא תגיד לי מה? אומר לו, כי אתה תלך לתבוע את אותו אחד על הנזק, ומהתורה הוא פטור. תלך לבית משפט חילוני, שם לא מעניין אותם התורה. יגידו שהבן אדם ששבר את זה, הוא צריך לשלם לך, אני יודע מה, $500 על המצלמה. ומהתורה הוא פטור, הוא היה בשליחות להציל חיים, שיש עכשיו שריפה, ואתה נכנס כדי לחבות את השריפה, כדי להציל את האנשים שישנים למעלה בבית. ותוך כדי שעכשיו אתה רץ, הפלת איזה אגרטל יבוא אישי מיפן, לא יודע, שווה $5,000 ונשבר. תוך כדי שאתה רץ, שופך מים, בטעות הפלת מהלחץ. אתה צריך לשלם על האגרטל, אתה פטור. למה? התורה יודעת שאם יחייבו אנשים שבאים להציל חיים על נזקים של ממון, אף אחד לא אכפת לו, לא ילך להציל. ביום שאני נחתתי באמריקה, 1989, ספטמבר, אמצע ספטמבר, איזה שבוע, שבועה לפני ראש השנה זה היה, השתחררתי באוגוסט, סוף אוגוסט, מיד אחרי שבוע, שבועיים, נסעתי לארצות הברית, ביום שלקח אותי מהשדה תעופה, חבר של אבא שלי, בנסיעה היה שם איזה אחד שהייתה לו תאונה ואני בתור ישראלי, מה חינכו אותנו פה? אתה רואה שמישהו עכשיו יש לו תאונה, מיד תעצור להגיש עזרה, לא? אמרתי לו, תעצור, יש לו תאונה, תעצור. הוא אומר לי, חוק מספר אחד במדינה הזאת, אתה רואה בן אדם גוסס בכביש, לא ראית כלום, ניסה מהר, שלא תעיז לצאת ולעזור לו. אמרתי לו, למה? אומר, כי אחרי שאתה תציל לו את החיים, הוא יתבע אותך על הנזק שיש לו בחוט השדרה על מיליוני דולרים, ויקחו לך את כל מה שיש לך. זה החוק פה. כעבור 20 שנה, שינו את החוק המטומטם הזה גם בניו יורק. אז אפשר לעצור. אבל יש היום בעיה אחרת. למה גם היום אי אפשר לעצור? אולי זה שודד. עומדים עוד איזה שתיים מתחבים עם אקדחים, עושה את עצמו, הדלת של האוטו פתוח, הוא שוכף ככה על הרצפה, מיד איזה תמים אחד יוצא. סר, יו אוקיי? מיד בא מישהו מאחורה, שם לך אקדח בראש, השני גונף את האוטו, השני מכניס אותך לאוטו, שודדים אותך, זורקים אותך באיזשהו מקום, עושים אותך, לא יודע מה, חסר. כמה פעמים נתנו פה טרמפ לחיילים והתגלו כמחבלים, מחופשים או לחרדים,
נהיה סכנה. אתה לא יכול לדעת כבר. דרך אגב, זה מציל את כל האגואיסטים. זה שכמה פעמים נתנו טרמפים לחרדים או לחיילים ובסוף זה היה מחבל מחופש, בזכות זה כל האגואיסטים האנוכיים שלא עוצרים לאף אחד טרמפ, כולם ינצלו ביום הדין בזכות הטענה הזאת. תזכרו את זה. שתגיעו לשמיים ויראו לך 50,000 פעם שעמדת וראית חיילים וראית חרדים עומדים בתחנה ומחפשים טרמפ ולא עצרת להם, כל פעם שלא עצרת להם זה עבירה מהתורה. אבל אתה ניצל בטענה שעכשיו לימדתי אותך. הקדוש ברוך הוא מכילה, לא יכולתי לעצור, פחדתי שזה אולי מחבל, פיקוח נפש. מיד ניצלת מ-5,000 עבירות. תזכרו את זה, צריך להיות מלומד, כדי לדעת מה לענות ביום הדין. אם לא תדע, תתחיל לגמגם. למה לא עצרת? ראית את תלמידי ישיבה בדרך לירושלים. אתה נוסע עם אותו ריק. איזה רגש לך? הם יעמדו פה עוד 3 שעות בגשם, בחום. יכולת לעלות אותם עכשיו, הם נכנסים לישיבה, לומדים, עכשיו הם סובלים 0.5 יום. מה היית עונה? עכשיו אתה יכול להגיד איזה מה, אתה משברכו לו, איזה פיתיון של איזה מחבל. לפחות אתה ניצל. דרך אגב, מי שנוקח טרנד, איזה מצווה זאת? הכנסת אורחים. האוטו שלך זה כמו הבית שלך, זה רשותך, אתה מכניס אורח. 2, חסד. 3, ואהבת לרעך כמוך. שימו לב כמה מצוות. 4, לא תעמוד על דם רעך. 5, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך. 6? לא, אין פה עונה. לא, זה לצייר כן, אבל עונה אין כאן. עונה זה שאתה מרמן מישהו במילים, או מצייר אותו במילים. פה לא עצרת לו, זה לא נקרא עונה. אבל הבנתם, הנה נתתי לכם כבר 6 על הדרך. כל מצווה יש לה ערך עצום. איזו סיבות יש לאדם לשקר? כן? או, אתה עכשיו לא נתת סיבה. אתה נתת את שורש הבעיה. אתה הבנת את ההבדל? יש שורש הבעיה ויש את הסימפטומים שלה. סימפטומים. איך זה מתבטא בהתנהגות של האדם? למשל, אדם שמשקר בשביל כבוד, מה השורש של הבעיה? חוסר אמונה בהשם. אדם שמשקר כדי לקבל כסף, טובות הנאה, מה הבעיה בזה? חוסר אמונה בהשם. שומע? כל דבר שאדם משקר בעצם, זה מביא אותו בסוף לשורש הבעיה. כל העבירות תמיד בסוף מגיעות לחוסר אמונה, לחוסר ביטחון בהשם. אם אדם היה לו 100% אמונה וביטחון בהשם, הוא קודם כל לעולם לא צריך לגנוב. לעולם הוא לא צריך שקר. לעולם הוא לא היה בצער. כל מה שהיה קורה לו היה שמח. אני אתן לכם דוגמה. השבת קראנו אתמול בפרשה על יוסף הצדיק. בואו רגע תבינו מה קרה פה. ילד בן 17 יפה תואר, ממשפחת המלוכה של אברהם, יצחק ויעקב, המשפחה הכי חשובה בעולם, שגם הגויים ידעו שהמשפחה הזאת היא המשפחה הכי מיוחסת בכל כדור הארץ. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב מה שאמרתי? שגם הגויים ידעו את זה. הרי עוד לא היה תורה. מילא אחרי מתן תורה, הגויים ידעו שעם ישראל זה עם הנבחר. אבל אני מדבר לפני מתן תורה. איך ידעו כולם שאברהם, יצחק ויעקב זה משפחת המלוכה? איך הם ידעו? יפה מאוד. עפרון החיתי הגוי, המחבל, אמר לאברהם אבינו, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, חביבי. אנחנו יודעים שאתה הנציג של הקדוש ברוך הוא. ברור, כבר ידעו את זה. אחר כך יצחק ואבימלך, כיבדו אותו את יצחק. פחדו ממנו, רעדו ממנו, תעשה איתנו ברית, לא נפגע בך, גם אתה תפגע בנו, אדם אחד נגד מדינה. אדם נגד מדינה. מה אכפת לכם עם בן אדם? יכולים לחסל אותו. הוא היה אימפריה, לא רוצים להתעסק איתו. לכן יעקב מגיע למצרים, נשקו לו את היד כולם, פסק הרעב.
היו אמורים לקבל 7 שנות רעב, 7 שנות רעב, אין גשם, אין אוכל. אחרי 2 שנים כשהגיע יעקב פסק הרעב. יעקב פחד שיקברו אותו במצרים, כתוב. 3 סיבות היו, מה הם? 1, הוא ידע שיום אחד יקו באפר של מצרים, קינים, לא רצה שהגופה שלו תהיה מוטלת שם. סיבה שנייה, אחרי שיבוא משיח, יהיו תחיית המתים, תחיית המתים תהיה כל המתים שנקברו בחוץ לארץ, הקדוש ברוך הוא עושה מנהרות מתחת לים, הוא מגלגל את השלדים שלהם, את העצמות לארץ הקודש, ושם העצמות מתחברות, נכנסת בהם רוח ונשמה והם קמים לתחייה. אבל הגלגול הזה מאמריקה עד לארץ, מאירופה עד לארץ, ממקסיקו עד לארץ, ממצרים לארץ, הגלגול הזה מסתבר לפי הקבלה שהוא כואב מאוד לנשמה. כשהאדם רואה שהעצמות שלו מתגלגלות אלפי קילומטרים. לא רצה יעקב אבינו להתגלגל בגלגול מחילות. ומה הסיבה העיקרית הייתה? שלא יעשו ממנו עבודה זרה. הוא פחד שיבוא לו כל שנה אלפי אנשים לקבר שלו ויהפכו אותו לאליל, כמו שהרבה אנשים אוהבים לעשות בימינו. הוא פחד מזה, וזו הסיבה גם שהקדוש ברוך הוא הכביא את מקום קבורתו של משה, שלא יהפכו את הקבר שלו למקום של עבודה זרה. יש אנשים שחושבים שהם עושים טובה לרבנים שלהם, שהם באים כל הזמן לקבר שלהם ועושים מהם אלוה. אין להם מושג איזה צער הם גורמים להם. אם באמת הם היו אוהבים את הרבנים שלהם, לעולם הם לא הולכים לקבר שלהם. לעולם. כי אין דבר שקדוש ברוך הוא שונא יותר מעבודה זרה. אפילו סרח של עבודה זרה. משהו שרק מריח כעבודה זרה. במיוחד שאדם יהודי שומר מצוות, אומר רק על רב אחד שהוא המיוחד. וכל השאר לא שומרים כלום. רק הוא בעיניו נחשב. זה גם מלעיג על כל הצדיקים האחרים, ובכלל בצרות, הבן אדם הזה. משה רבנו לא שווה, רבי שמעון בר יוחאי לא שווה, רבי עקיבא לא שווה, רמב״ם, רמח"ל, כל הנביאים, התנאים, האמוראים, אף אחד לא שווה. רק דווקא הרב שלך שווה, נכון? אנשים לא חושבים, לא חושבים איזה צרות הם מביאים לעצמם בעולם הבא. הלוואי והיו שומעים בקולי. על כל 100 ששומעים, אחד אולי שומע. 99, לא רק שלא שומעים, קוברים את עצמם עוד יותר. ושיבוא יום הדין, תאמינו לי, שהם יצרכו וימרטו צערותיהם על זה שלא שמעו לי. זה אני אומר לכם אחרי שקריאה של אלפי ספרים בנושאים האלה. כמה צדיקים סובלים מזה. רב חיים קניאבסקי אי פעם הלך לקבר להתפלל? רב אלישיב אי פעם הלך? רב עובדיה הלך? זה היה על הדרך, כן. בשיטה ללכת? מה פתאום? מי הלך? כל הזמן ישבו ועמדו בתורה ובמצוות, מה? שלא לדבר על כל הביטול תורה שמגיעים לשם. הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. אתה יכול להדליק נר לצדיק בבית ולהגיד בזכות הצדיק פלוני אלמוני, שהשם יקבל את תפילתי פה, לא חייבים ללכת עד לשם. אל תדאג, יש ברוך הוא יודע מה אתה מכוון ומה זה כל הדברים האלה, זה נהפך לדת חדשה כבר. אנשים לא חושבים, לא חושבים, והלכו אחרי ההבל ויהבלו. הרבה מהם רוצים לעשות טוב, אבל אתם יודעים איך אומרים, הדרך לגיהנום רצופה במחשבות טובות. ואם הולכים לאומן, זה גם אסור? כל המקומות, זה לא משנה איפה. כל מקום שבן אדם הפך אותו למקום. זה ממש הגיוני, כאילו עכשיו כשאני חושב על זה, זה גיוני מה שאתה אומר, אבל... אז למה כולם פה משקרים? עם כיפות וסקנים וכיסוי ראש? אומרים שזה מצווה. גם לשקר יש כאלה שאומרים שזה מצווה. אני שמעתי כאילו מאנשים גדולים שאומרים שזה טוב, אני לא נכנס עכשיו למקומות ספציפיים. אני מדבר באופן כללי, תדעו לכם, עדיף לבוא לישיבה. לשבת וללמוד, פעם אחת, שעה אחת בישיבה ללמוד, מאשר 100 מיליון פעם ללכת לקברות צדיקים. שעה אחת בישיבה באשדוד, או בבאר שבע, או בירושלים, שעה אחת של לימוד תורה ו-60,000 מצוות, כמו שתלך 60,000 פעם לקבר של צדיק.
שעה אחת של לימוד תורה, אנשים היו יודעים, עוזבים יעלומים בשביל לאסוף מטבעות. רק אנשים לא חושבים. תעמול בתורה נראה אותך. מה כל הפיקניקים האלה והטיולים? בוא נראה אותך בא יושב ועומד בתורה, שובר את החלודה, את כל התומה שיש בנשמה. זה מה שאני צריך להשקיע. כל המחפשים טיולים כל הזמן. הפנינג, הפנינג. אני לא אומר אסור או מותר, זה כל אחד משתית הרב שלו. אני אומר דברים של טעם, מי שרואה בהם טעם, יפה, מי שלא, ישכח ששמע. אני אגיד לכם משהו, דבר מעניין. יש לנו בעולם מצב כזה שאנשים לא יכולים לשמוע דעות שונות משל עצמם. גדולי תורה, אחד הדברים היפים שבגדולי תורה וגדולי עם ישראל, למשל חכם בן ציון אבא שאול. כמעט ולא היה דבר שהוא לא חלק בו עם הרב עובדיה יוסף, שהיה חברותה שלו בצעירותה. הרב עובדיה פוסק ככה, חכם בן ציון פוסק ככה. והם היו חברים בלב ובנפש. בית שמאי ובית הלל חלקו בסוגיות הכי קשות שיש ביהדות. לפי שיטה אחת מותר, לפי השיטה השנייה עונש מוות. וחיתנו את הילדים שלהם ביניהם. לא אמר הלל על שמאי רשע, איך אתה מטיל כזה דבר, או שמאי אמר על הלל, רשע, איך אתה מקל בכזה דבר. לא היה כאלה דברים. התחתנו, חיתנו את הילדים שלהם ביניהם. שומעים? למה? כי ידעו כולם, מתווכחים פה על תורה. מתי זה נהפך למלחמה של כבוד ואגו? שאין תורה. אם יש תורה, מי שאוכפת לו מהכבוד שלו. אחד הדברים היפים בתורה, כשהתורה ממלאת אותך, השטויות יוצא לך מהסיסטם. כשאתה ריק מתורה, כל השטויות שבעולם ממלאים אותך, כמו שהרמב״ם אומר. אין אדם פנוי למחשבות של עריות, אלא לב שהוא ריק מחוכמה. לב שמתמלא בתורה וביראת שמיים, אין לו יותר זמן לשטויות, לטיולים, לעריות, לכל הדברים האלה, להסתובב בקניון חצי יום. הוא לא יכול לברוח שם. אבל כשאין לו תורה, רק שם הוא רוצה להיות. רק במקומות האלה הוא רוצה להיות. למה? כי הוא ריק מתורה. יכנס תורה, יוצא כל הבבלת. אין תורה, אין דבר שלילי שלא ייכנס בך. בואו נראה מה זה חיים של שקר. עוד פעם, רבותיי, אף אחד לא חייב להסכים איתי בכלל. אם ארבעה אנשים פה ישמעו ויבינו, שווה כבר היה. הרמב״ם אומר, שמעו טוב את לשון הרמב״ם בהקדמה למשניות. אם אבוא לומר דבר, שומעים? עבור האחד המעולה, אף על פי שעשרת אלפים כסילים התרחקו בגלל אותו דבר, עברית פשוטה. אני עומד להגיד עכשיו משהו שהוא אמת, אומר הרמב״ם. יש 10,000 איש בקהל. אחד יתקרב להשם בזכות מה שאמרתי, ישנה את דרכו הרע, ו10,000 יכעסו, יבעטו, והתרחקו עוד יותר מהשם. מי זה הרב הזה? אספנים, רשע. קודם כל גדל זקן, אחר כך דבר דברי תורה. שטויות. עשרת אלפים התרחקו. הלכו עוד יותר גרוע, אני יותר חילוני, יותר רשעים. אבל אחד יתקרב בזכות האמת שאמרת. אומר את הדבר גם במחיר שעשרת אלפים התרחקו, למה זה כלל בידינו? האמת היא מעל הכל. אנחנו לא פוליטיקאים, לא עושים חשבונות מי יצביע בעלינו, מי יקנה כרטיסים ומי לא. או מי יזמין דיסקים, זה לא השיטה. השיטה יש אמת, יש תורה, אתה לומד תורה, זו האמת אצלך, תגיד אותה. אם מישהו יש לו ראיות נגדך, שיגיד את הראיות שלו בצורה מנומסת. סליחה כבוד החכם, שמעתי את דבריך, כמו שגדולי עולם היו חולקים זה על זה. רמב״ם, רשי, רבנו תם, נכד שלו, נכד, הסבא שלך גדול עולם, רשי, מה אתה חולק עליו? בתפילים.
אומר, לא מניחים תפילין ככה, סבא, זה רבנו תם, זה השיטה שלי. מה, סבא שלך זה גדול עולם, פירש את כל התנ"ך. מי אתה בכלל לבוא לחלוק עליו? אתה נכד, חולק על סבא שלך? גדול עולם, רש"י? גדול המפרשים בהיסטוריה? כן, מה יש? אני גם תלמיד חכם, למדתי תורה כל החיים, ואני ראיות שלי הם ככה, והוא הראיות שלו ככה, הוא לא מכריע אותי, אני לא מכריע אותו, שיבוא לי העם הרבים, אני צדק, זה התורה, זה ככה שמצא שיהיה. והפוך בה, והפוך בה וכולה בה. אתה מביא ראיות לצד שלך, תשמיע אותה. בצורה מנומסת, למה צריך לקלל ולגדל? שמעתי את דבריך, סעיף ב', סעיף ד', סעיף ו', אינם מקובלים עליי. והסיבה היא ככה, אמרת ככה, זה לא נכון. אמרת ככה, זה לא מדויק. אמרת שכתוב ככה, לא מצאתי שבאמת כתוב ככה. מותר, מה יש? ואחרי זה תחבק איתו, ונגמר סיפור. ואם צריך לחתן את הילדים, אז חתן את הילדים, מה קרה? למה צריך להפך לסונים, חסר לסונים לעם ישראל? הכל אגו. הכל אגו. מה, הוא צודק? מה, הוא יהיה צודק? הוא יערוס לי את השיטה? מה יש? אמרת את דבריך, הוא אמר את דבריו. תן לי לבן אדם להחליט, באיזה דרך רוצה ללך. דרך אגב, אתם צריכים לדעת, היהדות מחולקת להרבה קבוצות. כתוב בגמרא שלפני ביאת משיח, האמת תהיה נעדרת. למה חכמים השתמשו בביטוי, האמת תהיה נעדרת? יכלו לומר, לא תהיה אמת בעולם. האמת נעלמה מן העולם. קשה יהיה למצוא אמת בעולם. יכלו להשתמש בהרבה ביטויים. למה השתמשו במילה האמת תהיה נעדרת מלשון עדרים עדרים? קבוצה כזאת, קבוצה כזאת, קבוצה כזאת, קבוצה כזאת, קבוצה כזאת. כל אחד יש לו איזו אמת מיוחדת. אם אתה לא אחד משלנו, אתה כלום. אתה לא יהודי אתה, אתה רשע, אתה שגץ. זה בדיוק התוכנית של השטן. ככה הוא הורס את כולם במכה. אף אחד מהקבוצות לא תזכה בסוף. היחידים שיזכו, יש לך שיטה. הלכת בשיטה הזאת, כיבדת את שאר השיטות בתורה. עד רבה, זה לא גרם לך לשנאת חינם. לא לכלכת על אנשים באינטרנט. לא ויזית תלמיד חכמים, מספיק שפעם אחת אתה מבזה תלמיד חכם שמוחזק לאדם ירא שמיים, לא מחלל שבת, לא רוצח אנשים, לא גנב, לא נתפס על עריות, לא עשה את כל הדברים הנוראים האלה שחלק כן עושים, אז יש לו שם נקי. זה שאתה לא מסכים הדעות שלו בכלל, זה לא מתאים לך לרצוח אותו באינטרנט. רציחה אחת, שתי שורות, איבדת ודאי את העולם הבא שלך. אלא אם כן יסכים למחול לך, אם לא אתה אבוד. 40 שנה תשמור מצוות לא יעזור לך כלום. רצחת חכם באינטרנט, אתה כבר גמור. מהיום תדע, כל החיים שלך, אתה תוכן מים. עד שלא תשתחווה לאותו חכם על כפות רגליו, לכלכתי עליך, דיברתי נגדך. אני הדודה שלי שתחיה, לפני שהיא חזרה בתשובה, יום אחד היא חזרה בתשובה והיא פתאום הבינה מה זה חכם בעיני השם, עד שיודע תורה. ואז היא הייתה ליכודניקית, והיא מאוד כעסה על הרב עובדיה יוסף שהיה בעד להחזיר שטחים. מאוד כעסה, אז היא דיברה נגדו, תום חילונית, מה היא הבינה? יום אחד היא חזרה בתשובה, ופתאום היא שומעת הדרשנים אומרים, ביזוי תלמיד חכם, היא קיבלה חלחלה. קמה ועשתה מעשה, החליטה לבוא לבית שלו, באה לשם, דפקה בדלת, באתי לבקש מהרב מחילה. היא נכנסה לחדר, כמו הוא התחילה לבכות, כמו הרב, אני פסילה, אני טיפשה, אני לא ידעתי, אני הייתי חילונית, שטפו לי את המוח. עכשיו הבנתי כמה טעיתי, מי אני בכלל לדבר נגד חכם, מחילה, תמחל לי, תמחל, מה זה? אז הוא אמר לה, מה? הוא טרח לבוא עד לכאן, לבוא בענבה שלו. בטח שאני מוכל לך, מה? אין לך מה לדאוג, הוא נתן לה ברכות, וגם כל הברכות שנתן לה התקיימו בה בסוף. אבל כמה אנשים עשו את זה? אנשים לא מבקשים מחילה, קשה להם. אני ודאי צודק. ודאי צודק. עוד פעם, ויכוח הלכתי, אין ישיבה שאין בה ויכוחים הלכתיים. הרב הזה, שני יש רבנים באותה ישיבה. זה ליטאי, זה ליטאי. זה אמר ככה, זה אמר ככה, לא מסכימים. זה נקת שיטת רמב"ם, זה נקת שיטת רבנו יונה. אז מה, נהיו אויבים עכשיו?
אם הם יהיו אויבים, הם לא תלמידי חכמים, הם עמך. כי תלמידי חכמים אמורים להרבות שלום בעולם, לא מלחמות ושנאת חינם. תלמיד חכם אמיתי הוא לעולם לא נלחם להיות צודק. הוא רק נלחם כדי להוכיח את האמת שהוא מאמין בה על פי התורה, לא על פי האוניברסיטה והשטויות. אני למדתי תורה כל החיים, כן. ככה אני הבנתי בגמרא וברמב״ם, וככה בשולחן ערוך, זו דעתי. אני לא דעתי ככה, אני שיטה הזאת. אין בעיה, אתה בשיטתך, אני בשיטתי. וכאן, אין מה לעשות, זה התורה, התורה מלאה מחלוקות. הבעיה שלנו היום, שאנשים, אמרתי לכם, זה הכל מה יוצא לי מזה. אנשים גם אין להם עמוד שדרה משל עצמם בדור הזה. כל אחד משייך את עצמו לאיזה קבוצה, כי אין לו באמת דעות משל עצמו. מישהו דחף אותו לשעה, ועכשיו מה שאומרים שם, שוטפים לו את המוח, וזה מה שהוא מאמין. גם קשה לבוא ולדבר איתו בראיות תורניות, כי הוא גם אלה לא מבין. כי הוא לא לומד. כי רוב האנשים שחזרו בתשובה לא לומדים אפילו שעה בשבוע תורה. לא לומדים. אני מדבר כל הזמן עם אנשים. אני בא לפה כל כמה חודשים, חודשיים שלוש. אחרי הדרשות, באים אנשים, אתה לומד כל יום תורה, משתדל. משתדל. אוקיי, מה זה משתדל? יום כן, שלושה ימים לא. וכשאתה לומד כמה זמן? חצי שעה, רבע שעה. איך תתקדם? אחרי 20 שנה, עדיין עם הג'ינס, עם החורים, עם החולצות, עם כל הקשקושים של הגויים. 20 שנה שומר שבת. לא התקדם מילימטר. לא התקדם מילימטר. מדבר בקללות של הרחוב. ומעצבנים אותו, מוכן לרצוח אותך. רגע של עצבים הוא עוד מעט שלוש סכין. הוא הולך לאיזה שדה תעופה, מתחיל לקלל את הגויים שם, עושה חילול השם, עושה שם רע לכל היהודים בעולם. כי הוא נשאר אותו צ'חצ'ח שהוא היה לפני 20 שנה. אותו דבר בדיוק. אז מה אני אגיד לזקן? מה זה זקן? זקן זה בחינם. מייחסים לזקן חשיבות כאילו זה 10 הדיברות. בתורה רק כתוב שאסור לגלח את הזקן בתער, זהו. כל שאר הדברים מותר. סכין. אם היה אסור בכלל לגלח, אז התורה הייתה אומרת לא לגעת בזקן בכלל. שום דרך. מזה שהתורה אמרה שאסור לגלח בתער, רשמה בכל שאר השיטות מותר. ולארי הקדוש, שהיה המקובל הכי גדול בהיסטוריה, היו תלמידים מגולחים. למי שמכם לא ידע. והבן איש חי מפרש בארי שמותר לגלח את הזקן, והוא היה המקובל הכי גדול, הבן איש חי, במאה השנה האחרונות. האנשים לא יודעים, פשוט לא יודעים, אז הם ישמעו איזה מישהו, איזה חסיד שאמר להם משהו, והם לוקחים את זה כתורה מסיני, והם לא יודעים שהם טועים, והם מוציאים שם רע לאנשים, ועושים עבירות של רכילות, ולשון הרע, והוצאת שם רע, ושנאת חינם, ולא תשנא את אחיך בלבבך, וכל מיני דברים כאלה, על דבר שהוא אפילו לא דאורייתא ואפילו לא דרבנן. זה אפילו לא דרבנן. אתם מבינים על מה אני מדבר פה או לא? בואו רק נסכם כמה דברים, כי באנו לפחות לנקודה הזאת, אם נעורר פה אנשים, להפסיק לשקר, זה כבר יהיה התקדמות ענקית. למה? מי שיעשה חודש ניסיון, באמת אבל, לקבל על עצמו מהיום עד ראש חודש הבא. חודש ימים, מה שלא היה מיום שקר. לא בעבודה, אבא שואל אותי למה איחרת, קמתי מאוחר. למה לא עשית, התעצלתי. רק אמת, לא האוטובוס לא בא, הנהגת בדרך, השעון לא צלצל, אז לא שקרים. יפטרו אותי. יפתח בעל שם עד הסוף, חודש ימים התאבדו. מה, אשתך תגיד לך משוגע, למה לא אמרת שקרה כך וכך, אני בהיריון, היית אומר שלקחת אותי לבית חולים. לא משקר. הנה, אז מה הרווחנו עכשיו, פיתרו אותך, עכשיו לא יהיה לנו מה לשלם את השכר דירה. לא יכול להיות לעולם, לעולם, שאדם יעשה משהו שמשמח את השם, ועבור זה השם יעניש אותו. לא יכול להיות כזה. ומי שכאן יושב וחושב שעל ידי שיפסיק לשקר יפסיק, הוא אפילו לא התחיל להיות שומר מצוות. לא התחיל אפילו, זה לא משנה אם אתה 30 שנה עם זקן, זה לא משנה.
עוד לא התחלת להיות בעל תשובה, כי עצם זה שאתה חושב שעל ידי שאתה תקריב מהתאוות שלך ותפסיק לשקר ותהיה איש אמת, כי חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, ויעקב הוא בחיר הערבות כי הוא אמת, ואחרי כל זה אתה פוחד להפסיק לשקר כי אולי תפסיק כסף, אולי יפטרו לך מעבודה, אולי לא תקבל את השידוך, סימן שאתה סובר מה שהאפיקורסים סובלים, שעל ידי שאני אשמע בקול השם, אני רק אפסיד. זה דתי. אתה משקר את עצמך יוצא, כאילו. ודאי. אתה מתפלל בזה. ודאי, הכל השליה. הכל השליה. כל השקרים זה הכל השליות. עכשיו תשאלו אותי, רגע, אבל לפעמים כבוד הרב, השקר ממש קידם אותי. כשהלכתי לעבודה, שאלו אותי, השתמשתי אי פעם בסמים. אמרתי לא, מה אני אגיד, כן? שהייתי נרקומה, מה אני אגיד? ודאי לא יתנו לי את העבודה, נכון? אז עכשיו, אמרתי לא, אכלו את הלוקש, הנה, היום אני מנהל מחלקה, 30,000 שקל מסורת. קניתי בית, פנתי את הילדים בישיבה, זכיתי לאישה, אם הייתי סתם איזה דלפון הומלך, נכון? יש לו טענות חזקות. הוא והמארץ, מה פתאום טענות חזקות? ככה הסרטן סידר, שהוא מראה לך בעיניים שעל ידי השקר אתה מתקדם, כדי שתמשיך לשקר. מה חשבתם? הסרטן הוא הסוחר סמים הכי ממונח שהיה מבריאת העולם. מה משותף בסרטן ולסוחר סמים? מי יודע? לא. מה המשותף לשטן ולסוחר סמים? אף אחד עדיין לא אמר את התשובה הנכונה. כן, אה? אשליה. ברור ששני מוכרים לך אשליות, אבל על זה אני אשאל אתכם, זה קצת יותר עמוק. שניהם בהתחלה מאכילים אותך on the house. בחינם, עליי אחי. ככה זה מהסטן, לא רק הסוחר. כך, לא צריך לדאוג לכסף עכשיו. תהנה החשבוני, תראה איזה חומר טוב. הוא יודע, עוד שלושה שבועות, כבר תמצא אותו גם בתאילנד. אתה כבר שלו, ברגע שקיבלת אתה שלו. אותו דבר השטן. השטן אומר לך, שקר. הנה הזדמנות, לעבוד עליהם. מה, אתה תגיד האמת? מה אני אתה צדיק עכשיו פתאום? פיקוח נפש, צריך כסף, לא? כל העניינים של הפרנסה היום בעיני העם זה פיקוח נפש, מעניין. אומר לך השטן, יאללה, שקר אחד, דיגדי, עוד חודש יראו שאתה פועל טוב, אם אכפת להם יש ששיקרת, עוד חודש תגיד להם שהיית פעם מרקומה. לפחות הם יודעים שאתה פועל טוב עכשיו, נכון? כל זה עובר לך בראש. מצווה, שקר לשם שלום. שאשתי לא תתעצבן, שלא תהיה עצובה. השטן מביא לך 500 טיעונים למה מצווה לשקר. עכשיו שאתה משקר, חכה, השטן עוד לא עוזב אותך. הוא מראה לך איך השקר משתלם, כדי שתמשיך כל החיים לשקר. אתה מקבל קידום, מעלים לך את המשכורת, אחרי שנה נהיית מנהל, ותמיד אתה חושב, אם לא השקרים המומלכים שלי, איפה הייתי היום? רק מה שאתה לא יודע זה שאם לא היית משקף, לא היית מקבל את העבודה, נכון? בעוד חודש היית מקבל עבודה פי 10 יותר טובה. היית מכיר לעשיר ונכנס לך שותפות, ואחרי שנה כבר היית יושב על מיליונים. ועכשיו כל החיים תעבוד בשביל 30,000 שקל חודש, שמס הכנסה רק חצי, ועם 15,000 שקל, איך אומרים, אתה מגרה את הקירות. ואתה חושב, איזה מזל, יש לי משכורת טובה. ואם לא היית משקר, כל החיים שלך הם נראים אחרת. וזה מה שאנשים לא מבינים. שקר וצחוק, כאילו מתיחה. אם אומרים לי עד שזה היה צחוק, ניחה, אבל לא כדאי להתרגל לזה. כתוב שאם בן אדם שם מפתחות על השולחן של האוטו, והוא מסתובב עכשיו, הלך, ואתה לוקח ושם בכיס, והוא בא, איפה המפתחות של האוטו שלי? לא יודע, לא ראיתי. כולם ככה צוחקים, החבר'ה, והוא השתגע, מתקשר לאשתו. שאלתי את המפתחות, איך נשארת היה אבא, אתה הרי הגעת לחבר שלך. אז הוא משתגע, איפה המפתחות? הוא חבר'ה, מה?
אחרי חצי שעה שימינו אותו, מוציאו את המפתחות, כך, יא טמבל, מה אתה שם את המפתחות? בינתיים זה בזבוז זמן, זה גזל של זמן, זה הונאה, זה צער. נכשלת פה ביסורים מדאורייתא. תשמעו טוב, אני אקרא לכם קטע מעניין. שקר הוא אחד האמצעים הטבעיים של האדם להגן על עצמו. זה טבע. אדם באופן טבעי רץ משקר כשהוא פוחד ממשהו. כשהאדם מאוים הוא משקר ומגן על עצמו. לפעמים האדם משקר כדי להתחנף למישהו כדי שבעתיד זה ישתלם. שם משהו עשיר, בוא אני אתן לו קצת מחמאות. שמעתי עליך ככה, ואומרים עליך ככה. איך אומרים, מתחבר אליי, לא יזיק. אולי פתאום סדר לי איזה ג'וב. או להזיק לאחד הסונים שלך. איך אתה משקר? אתה ממציא על העלילות. היום אנשים אלופים בעלילות. אלופים. עומדים מול המצלמה ומשקרים לכל העולם בלי שום, בלי להניד אף אף. אבל זה לא שהוא משקר עליך המבוגר, מדובר כאן הילד, למנוע ממך להרביץ לו ולהאשים אותו. ולא רק זה, לפעמים הוא גם לעצמו משקר. מי כאן יודע שלפעמים הוא משקר לעצמו? איך בן אדם יכול לשקר לעצמו? מה להגיד שאני לא... מה אני אגיד לעצמי, שאני לא בן 40, שאני בן 20? איך אני יכול לעבוד על עצמי? אני גם יודע את האמת. זה כמו אחד שמשחק שחמט עם עצמו. הוא כבר יודע מה היה הצעד הבא של היריב, לא? אז מה את אוהבת? שחמט ודנקה זה לא משחקים יהודיים, מי יודע למה? מי יודע למה? ביהדות אין כזה דבר נגעת נסעת. הרבה פעמים נגעת נסעת, עשית תשובה, מחזירים אותך לנקודת ההתחלה. כאילו לא עשית. זה רק אצל השם יש כזה דבר. תן לי לחזור 10 צעדים אחורה. מה זה לחזור? כבר הלכת לתיקון השלילי. אני עושה תשובה, עושים תשובה ונגעלים, לא? מה לנדים מאופניים? בעלייה, שקשה לך, סימן שאתה בעלייה. שקשה, סימן שאתה עכשיו עולה. שקל, אתה בירידה, חביבי. משהו פה לא עובד. אם פתאום יש לך חודש קל, אתה בדרך למטה. אדם לעמל יולד, וזה עמל כל דקה בחיים. אין, כתוב, ביקש יעקב לשב בשלווה. לא עכשיו מדובר שהוא רצה ללכת לחוף הים באשדוד, חוף הדתי, עד יום מותו. לא, לא, זה לא הכוונה ביקש לשב בשלווה. הוא הרי היה לומד תורה כל יום, הוא מתרגל 14 שנה למד אצל שם ועבר. מה זה ביקש יעקב לשב בשלווה? איך אומרים, אנסו לי בת, חטפו לי בן, אח שלי בא לרצוח אותי, גמרתי עם זה. אין לי עכשיו להיות זקן, בלי מלחמות, בלי טרגדיות, לעבוד את השם בשלווה. מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. וואו, כל מיני בעיות שהיו. אומר הקדוש ברוך הוא, לא מספיק שאתה הולך לשבת בשלווה לחיי הנצח בעולם הבא, אתה עוד רוצה בעולם הזה שלווה? מה יש? לא באת בשביל שלווה. זה מה שרוב האנשים מחפשים, שלווה. יוסף הצדיק, גיל 17, טרגדיה נוראית, זורקים אותו האחים שלו. הוא לא יראה את הוריו, הוא לא יראה את אחיו. איזו הרגשה נוראית, כל האחים שלך רצחו אותך בדם קר, זרקו אותך כמו כלב, מרחו אותך במחיר של נעליים שוק הפשפשי. 20 שקל כסף. נעליים made in China. איזו בושה. למי מוכרים אותך? לערבים, שגם מדיינים, מביאים אותך להיות עבד.
לוקחים אותך למצרים, נמכור אותך לזנות, נשים אותך באיזה בר. יש טרגדיה יותר גדולה מזו, תלמיד ישיבה שלמד עם בחיר האבות, שהשם התגלה לאבא שלו, שעם ישראל נקרא על שם אבא שלו, מוכרים אותו להיות עבד עכשיו בעזה. שם הוא ישבת איזה מוחמד אחד שם. נורא זה. אומרת לך התורה, הקדוש ברוך הוא ריחם עליו. שבאו הערבים, הם בדרך כלל מביאים דרך. אוי, נפט. הפעם הביאו בשמים. הדסים, מי שושנים, בשמים של פעם. שלא יצטער הצדיק. מה, עכשיו יש יוסף, יש לו כמה ימי הליכה, עד שיגיע למצרים, מגמל ככה וזה. אז מה, למזלו, במקום שיהיה בחביות נס, שיהיה ריח של תחנה דלת, אז עכשיו יש לו ריח של מי שושנים. וואו, איזה הישג. בן אדם הולכים להכניס אותו בצינוק כל החיים, חרב עליו עולמו, אכפת לו איזה ריח יש על הגמל עכשיו. זה כמו עכשיו באים משטרה, Don't move! באים לך השוטרים הנאצים האלה מניו ג'רזי, שים את הידיים שלך מאחורה, רק אתה זז מילימטר, אגרופים, מכות. זה לא כמו בארץ, אהלן אחי, זוכר אותי מבית ספר גורדון? השוטר, אתה חושב אותי פה איזה שוטר, מזרחי? גם אני מזרחי. איפה אתה? אתה מכיר את ההוא? למה אתה עושה את המסע במקום שאסור? כבר הלכנו אחרי שכנתך לפה. אותו טוב הוא גאה שאנחנו בני דודי. אין באמריקה, אין כסתה. אתה לא יכול לדבר מה שוטר מילה. ואם יצאת מהאוטו, גם אימא בך. אתה לא יכול לבוא אליו, אחי, מה עניינים? רבע שעה אחלה, גם אתה לא ככה לכתוב מה פה. אתה לא יודע, לא הלכת לבית ספר, רבע שעה! אין כזה דבר. אז עכשיו השוטרים שמים לך זיקים, ככה שני מגולחי ראש נאצי מזרע עמלק, מכניסים אותך בניידת עם הכלוב, ויש להם את העלים האלה. אתם מכירים את העלים האלה ששמים על המראה שנותן ריח? ריח של שירותים, של הספרי הזה. ואומר לך שוטר, היי, ג'ו בוי, יהודי, אתה רואה? שמנו לך בניידת ריח טוב שעד שמביאים אותך לצינוק, שלא תסבול. אז היהודי מה יגיד? הוא מסתלבט עליי. שוטר. נכון או לא? מה, יש אחד שיחשוב שכאילו כביכול באמת השוטר אכפת לו מהיהודי? זה בדיחה, זה ודאי בדיחה, לא? אבל זה מה שהיא אומרת, זה הגמרא אומרת. שהקדוש ברוך הוא דאג שיהיה ריח טוב בדרך למצרים שלא יסבול הצדיק. יתר על המידה. אז מה העניין פה? אני אגיד לכם מה העניין. באמת אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא היה אכפת לו אם הוא יריח נפט או יריח שושנים במצב כזה חמור. אלא הקדוש ברוך הוא בתוך הצרה תמיד מאותת לאדם, אל תתייאש, אני פה. Everything is under control. הכל פה בשליטה. עכשיו שיוסף ירד לבור, בשנייה שזרקו אותו לבור, הוא בעצם עלה להיות שליט של כל כדור הארץ ל-80 שנה, באותה שנייה. זה היה התחלת התהליך, כבר אז אתה צריך כבר הרשך יענו. למה? כל התהליך התחיל הרגע. השם החליט עכשיו, בגיל 17, אני הולך לשים אותך מלך של כל כדור הארץ. שולט בכל הכספים. פרעה אמר לך, רק הכיסא יגדל ממך. הנה החותמת. אתם יודעים מה זה? כל כדור הארץ מתחנן אליו לאוכל. הוא יחליט מי יקבל, מי לא, איזה עיר, איזה עם, כמה יעלה להם, איזה שטחים ייתנו, כהנים ייתנו, לא ייתנו, איזה כוח היה לו. אין היום אף בן אדם שמתקרב לדרגיל לכוח שיוסף היה לו. ויוסף היה שליט 80 שנה, מגיל 30 עד 110. אתם מכירים מישהו ששלט בכיפה 80 שנה? אין כזה דבר. אין אף אחד בהיסטוריה שעלה לכזו גדולה כמו יוסף הצדיק. ואיך זה התחיל? בשיא הטרגדיה. בשיא הטרגדיה, היום התקשר אלינו אדם, מי מהבי שתשאלו אותו אחרי הדרשה אם זה קרה או לא. היה שיחה ברמקול. הוא התחיל לספר לנו את הבעיות שיש לו. אני לא זוכר שדיברתי עם אדם עם כל כך הרבה בעיות.
מה זה צרות, משפחה, ילדים, הורים, אסונות, מחלות, מומים, מה לא. ואיזה מאושר הוא היה, שאחרי שניתקנו את הטלפון, אמרתי לו, מה? נהיה לי חמישות הדעת. אדם כזה עם כל כך הרבה איסורים, כל כך מאושר מהדיסקים שהוא שומע יום יום ומתחזק 8 שעות ביום, שומע דיסקים באוטו, בעבודה שלו. והוא כל כך מאושר עם הצרות הנוראיות שיש לו, אם היה לנו רבע מה שיש לו, הם משתגעים. אמת או לא? ספר להם, הנה, תשאלו אותו. בעיה אחרי בעיה. אמר, ריבונו של עולם, הכל הבאת לבן אדם אחד, חלק את זה בין כמה. מה הוא אומר? הגיע לי בטוח. כנראה שבגלגול שעבר עשיתי כל מיני דברים, והשם עכשיו בטובו ורחמיו מנקה אותי ממה שעשיתי. איך אומרים? כמו שיהודי כאשר צריך להיות. ואנחנו מתלוננים, כמו ביציאת מצרים, מתלוננים, רוצים בשר. תחזיר אותנו לאושוויץ, מתגעגעים לחצילים ולקישואים ולאבטיחים. שהיה לנו באושוויץ. איזה אבטיחים היה לכם באושוויץ? בעטו בכם, הרגו אתכם במצרים, בעבדות, הרגו לכם ילדים. איזה אבטיחים. אפילו את הקליפון שהמצרי אכל, לא היה לכם לאכול. במצרים, בגרמניה, עם יהודי נגע בתפוח אדמה, לא היה אוכל את זה הנאצי. זה היה לו לדעת. איזה השפלה. בן אדם שקוראים לו כהן הוא נכד של משה רבנו והאום ונאצי מזרע עמלק, חלאת המין האנושי משוקץ ומתועב בעיני השם שמצווה להרוג אותו בדם קר, והוא אומר לבן של משה רבנו, תזהר לו לגעת בתפוח אדמה יתמה. ולמה השם עשה את זה? כי הנכד של משה רבנו רצה להיות כמו אותו הנס, נכד של עמלק, הוא התאמץ מאוד להיות כמותו. אז השם אמר, אני אראה לך מה זה להיות כמותו. אתה נסיך בן שלי ואתה רוצה להיות כמו החלאה הזאת? הרי כתוב, אין גויים כאמר מבלי, וכשחת מאזניים נחשבו. השם אומר ליהודים, עד מתי תהיו טיפשים ומטומטמים? עד מתי? הגויים בעיניי הם כמו הכמה טיפות שנדבקות בדלי, שאתה מביא מים מהנהר, יש לך עכשיו דלי מלא, אתה שופך אותו באמבט, עכשיו יש כמה טיפות שנדבקו בדלי. מה אתה עושה איתה? זורק את הדלי בצד. מחר, מחרתיים, אתה הולך עוד פעם להביא מים, עוד פעם יהיו כמה טיפות, אתה זורק אותם לפח. אף אחד לא אכפת לו מהכמה טיפות האלה. אומר לך הקדוש ברוך הוא, הם עמים בעיניי זה הכמה טיפות, אמר לי דלי. מה שהולך לזה וליחד עם הדלי. ואתם המים, וכשחת מאזניים נחשבו. מה זה שחת מאזניים? אתה בא לשוק הכרמל עכשיו, תן לי קילו מלפפונים. שם לך 10 מלפפונים, הוא לוקח משקולת. שם על המשקל, קילו. מתנדנד, יאללה, קילו. אם תיקח את המשקולת הזאת ותשים אותה על משקל אלקטרוני, כמה יהיה? 998 גרם. לא יהיה 1,000 גרם, אף פעם. למה? הפינות מלמטה מתעגלות עם השנים. הקודקודים, הרי אתם יודעים איך המשקולות האלה נראות, יש להם שפיצים כאלה מלמטה. מרוב שאתה שם את זה על המשקל, מוריד, צער, מוריד, זה משתפשף. יורד איזה גרם או 2 לפח, לזבל. יש איזה קריין שאכפת לו שהמשקולת היא 999 או 997? אין להם כאילו חולה נפש? יש מישהו שאכפת לו, מישהו ייקח אותך לבית משפט על הגרם הזה שחסר במשקולת? לא, הוא מבין שזה משחק עם השנים, נאמר. אומר לך הקדוש ברוך הוא יהודי, אתה המשקולת. הם הגרם הזה שהלך לפח. למה אתה כל החיים שלך עסוק בלהיות כמותם ולחכות אותם? מי הם בכלל? את יעקב אהבתי ואת עשיו שנאתי. לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם, כי את כל התועבות האלה עשו הגויים ואקוץ בם.
הקוץ מלשון קץ, ירדו לי מהעיניים, מה אתה עושה מסיבות סילבסטר, טיפש כמוך. אפיפיור נוצרי שרצח יהודים, לפני 1700 שנה אתה הולך לחגוג את היום הולדת שלו? או שאתה חוגג את היום הולדת של ישו מייסד הנצרות, אף על מישהו לא ייסד הנצרות, אבל בעקבותיו ייסדו את הנצרות. והפכו אותו לאלי. אלה הגיבורים שלך? מתי חגגת פעם אצל רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, או אצל שאר הנביאים והגדולים? ביום הולדת שלהם עשית איזו מסיבה פעם? את מי אתה חוגג? מייסד הנצרות. שומעים? ככה זה, אין מה לעשות. היהודים מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. בבורות, אם אתה באמת תסביר להם, הם לא יודעים. קודם כל, הלוואי שזה היה נכון מה שאתה אומר. הלוואי. זה הגיוני מה שאתה אומר, אבל זה לא נכון. כי יש המון אנשים שאמרתי להם את זה, והם עדיין הלכו למסיבה. אני אגיד לך למה. לא, רוב האנשים לא הולכים למסיבה בגלל שזה סילבסטר. בגלל שיודעים שתהיה מסיבה טובה, והם יתפסו בחורה לעשות איתה עבירה. או מוזיקה טובה. או יש שם איזה סוחר שייתן להם איזה חומר טוב, כמו שאמרתם קודם. זה לא בגלל שזה עכשיו בראשון לינואר. זה לא מעניין אותם כל כך. רק הם יודעים שבתאריך הזה לצערנו הרב יש סיבות טובות. תעביר את זה ליום אחר, אין לו בעיה. לא מתעקש דווקא ליום הולדת של יושקה. מובן? קורח בא והאשים את משה רבנו בהאשמה אחת, מי יודע מה היא. השמה אחת עיקרית. אומר קורח למשה רבנו, למה אתה גאוותן? למה תתנסו על קהל השם? כל העדה קדושים. הקדוש ברוך הוא מעיד שלא היה בהיסטוריה אדם יותר ענב ממשה רבנו. והשם היודע, חוקר כליות ולב. יש הרבה אנשים כלפי חוץ נראים, מה זה ענבה? אם רק היית יודע מה עובר להם בראש ובלב, היית משליך אותם מה-Empire State Building. זה ענב זה? אתם מכירים את אלה שנכנסים לאולם? פעם הייתי בברית, היה שם איזה אחד שהזמין אותו להיות סנדק, זקן, כובע, כל מיני פיתום אקטורת, בא מצויית. והיה שם אחד הבחורים, זכית להחזיר אותו בתשובה לפני 18 שנה, באיזה איש עסקים, הייתי אותו לגור במונסי. אז באותה תקופה הוא היה בא לשמוע את אותו אחד שהזמין אותו להיות סנדק. עכשיו הייתה ברית בישיבה, נגמרה הברית, כל אחד קיבל מהסנדק את הברכה במהירות, והוא יושבים לאכול, סעודה של ברית. את מי הוא תפס קורבן? את אותו בחור. שיחזיק לו את הסידור, את הפיתום הקטורת, כל מיני דברים שהיה לו, שאמור לידו ויחזיק. והיה לו איזה קלף, ויהיה אני עושה כוונות עכשיו. וכל המטרה של ההצגה הזאת, איך עכשיו הקהל והרבנים הראו שאני משהו מיוחד, אני לא סנדק רגיל. בא, יושב, מחזיק את התינוק, נותן קצת ברכות והולך. לא, אני משהו מיוחד. אני אליהו הנביא לכולי ובעצמי, עושה ככה, פרצופים, וכל כך אני עוקב אחריו. אני מכיר את הבלופרים האלה טוב טוב. ואני ככה עושה את עצמי ככה עם הבגל, ואני מסתכל עליו כל כמה שניות, בתוך ההצגה, הוא בודק. עכשיו אני רואה את הבחור הזה עומד 10 דקות, מת לאכול. עומד עם הגברים, אני אומר לו בוא תאכול, איך אומרים, מוסיף חטא על פשע. שמתי לו מלח על הפצעים, בוש, אוכל טוב. עושה לי ככה פרצוף כזה עצבני. ככה עושה לי. אני אומר, עושים את הדברים על השולחן ולא, מה אתה עכשיו אומר כמו טמבלמן, מה נהיית הנושא כליו של גוליאת? בוא, שב תאכל. עכשיו, הוא לא נעים לו, עומד עוד 5 דקות, עוד ככה, כל ההופעה הזאת חצי שעה. בסוף הוא התייאש, שם את הכל ובא לשבת. איך ששם את הכל, הוא כבר ראה שההצגה לא עובדת כאן. אחר כך התגלה שהוא פושע גדול כמובן.
איי, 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 עולם הבלוף, הכל חיצוני, הכל, איך אני בארץ? הכל הוונדות. הצדיקים האמיתיים לא עושים הצגות ברחובות, לא לובשים גלימות ולא עושים כל מיני הצגות, אלא אם כן אתה הרב הראשי, אז זה כבר התפקיד, זה משהו אחר. לא לובשים כל מיני דברים שימשכו תשומת לב, לא עושים כל מיני דברים מוזרים, בא להגיד נרות חנוכה, מתחיל לצרוח, ברור! גם ככה בין. אותו! שלוש פעמים שעה ככה. ישר לך בין, מה? ראית את הרבה? אדם נורמלי עושה את הדברים האלה. ראית פעם חכם בן ציון אבא שאול עושה את ההצגות האלה, או רב חיים קניאבסקי, או הסטייקלה, או הרב עובדיה, או הרב אלישיב, או עוד 100,000 צדיקים אחרים? מישהו מכם פעם ראה אותם עושים את ההצגות האלה? ראיתם פעם? ראיתם פעם איזה אחד מגדולי ישראל עושים דברים מוזרים? והעולם לא. לא תראה את הרב מזוז עושה את ההצגות האלה. גם לא את הרב שטיינמן, שיהיה בריא. הכל הצגות, הכל גאווה, שרוחה. כלפי חוץ הצגות, מבפנים הכל רקוב. זה לא מה שהשם מחפש. הוא מעדיף את האדם הפשוט, קובע עיתים לתורה, ישר, לא שקרן, לא גנב, שומר על הצניעות, שומר על הברית, מקפיד בשבת, עובד לפרנסתו אם צריך. מה יש יותר מזה? מקומו בגלל מופתח. מתפרנס מעמל כפיו, לא מרמה אנשים, לא מרמה את הממשלה, אין לו 17 שמות, הגנב בעל 17 השמות, לוקח על השם הזה ולוקח על השם הזה, והצגות מפה ומרמה את הממשלה, ביטוחים. העיקר, אני למדן, כל התורה שלו הולכת לסתרה אחת. תשמעו מה הוא כותב כאן. למה מכל הדברים בעולם קורח תוקף את משה? בדבר שהשם העיד שמשה הוא מושלם בו, שהוא הכי ענב בהיסטוריה. אנחנו בדור שלנו ראינו אנשים עם ענבה, הרב משה פיינשטיין, הוא היה סופר ענב. הרב בן ציון אבא שאול, סופר ענב. ענבה במדרגות שאי אפשר להאמין, אנשים השתגעו, מה? דור עולם מסתובב ככה כמו ירקן ברחוב, עולה על האוטובוס. הרב וולבי, היו הרבה הרבה ענבים. והם לא מתקרבים לאחוז של אחוז של משה רבנו. עליהם לא נכתב בתורה שהם הענב מכל אדם, מכל הכבוד להם. אז השם מעיד שמשה זה שיא הענבה, מושלם, אין לו הרהור של גאווה, הרהור. כי אם היה לו הרהור של גאווה, לא היה כתוב בתורה להעיד שמשה ענב מכל אדם. זאת אומרת, אין על משה ספק, נכון? מסכימים איתי? איך בקורח, שהוא בן משפחתו, הוא עשיר את הקורח, והוא מתקיף אותו בדבר שהוא הכי טוב. תגיד משהו אחר. תגיד לו, אתה לא יודע לדבר, מה אתה מגמגם, אתה לא יכול להיות מנהיג. או, לפחות זה אמת. תגיד מי אתה, אתה גדלת בכלל במצרים, לא גדלת במאה שערים. תגיד משהו שהוא אמת. אז הוא נהנש כמה שם. תגיד את הגדול אליי, אני אשפוט, וגם בזה הוא נהנה. נכון, אבל אני אומר אותו. שקורח בא נגד משה, היה ריבונו של עולם. דווקא בדבר שהוא הכי טוב אתה מתקיף אותו? התשובה רבותיי, יש כלל בפסיכולוגיה. הפוסל במומו פוסל. כשאתה בא ואומר לבן אדם אתה ככה וככה וככה וכל העולם יודע שדווקא בדברים האלה הוא הכי טוב שיש, זה ראיה ברורה שאתה הוא כזה. שמעתם? זה ראיה ברורה שאתה הוא כזה. אחרת, הוא לא היה מתקיף אותך דווקא בדבר שאתה טוב. לסיום רבותיי, עם כל אחד מהדרשה הזאת, ידע. לקבל על עצמו לפחות חודש ימים מהיום, להשתדל בכל הכוח לחיות חיי אמת. בלי הצגות, בלי זיופים, בלי חנפנות, בלי עמדת פנים, וכמובן בלי לשקר.
כל דבר תגיד את האמת, או שתשתוק. אין לך אומץ להגיד את האמת, אתה פוחד שתיפגע, אתה צריך לעבוד על האמונה. אבל עד שתשפר את האמונה, תשתוק. פעם, פעמיים, שלוש, תשתוק, הבן אדם ירד ממך. למה איחרת? האוטובוס לא בא. הוא כן בא, אתה לא פשוט, פספסת את האוטובוס, כי ישנת עוד לשם. הבנת? למה לא עשית כך וכך? לא אמר, לא אמר לי. הוא כן אמר לך, אתה פשוט עצלן, היית עסוק בשטויות. זה כל מיני דברים שמשקרים. מתי אתה מגיע? אני פה בחוץ, תצא כבר, אני בחוץ. מגיע אחרי 40 דקות. זה מאוד נפוץ פה, שמתי לב. אני כבר מגיע, עוד כמה זמן? הנה, הנה, אני כבר שני בלוקים. ה-GPS מראה עוד שתי דקות. נו, נו, תהיה רציני, מתי בדיוק, שאני יודע אם נשאר או לא? אני מכניס משהו לתיק ואני כבר מגיע. עוד שעה, עוד שעה. היה לי פעם אחד שהיה מתקן לי את המחשב, לא היה ולא יהיה אחד שני לו במחשבים. אין דבר שלא ידע בשניות לאתר את התקלה. גאון כזה במחשבים, הגאון מבינה של המחשבים. רק הייתה איזו בעיה אחת קטנה. הוא היה אומר לי, מחר בשעה אחת בצהריים תהיה מוכן, אני בא. מתי הוא היה מגיע? 8 בערב. נו, אתה מגיע? שולח לו אימייל. כן, כן, כבר אני מגיע. מה, כבר 1:30? אל תדע, אני בדרך. 2:30. נו, מה קורה? קצת התעכבתי, אני ממש עוד 10 דקות, אכין קפה. שים מים! 4 כבר, כבר צריך ללכת למנחה, נו, מה יהיה? לא, תלך למנחה, שתחזור כבר, אני אגמור את המחשב. כן. תרבות השקר. אין חשש, אין יראת שמיים. יראת השם זה קודם להכל, רבותיי. משמיים משקיף השם, יראות היש משכיל דורש אל השם. יראת השם, ראשית חוכמה יראת השם. אני רוצה לסיים בהודעה חשובה. ב-19 לינואר, זאת אומרת עוד 18 ימים, יש לנו פה סמינר במלון בנתניה. נשארו עוד כמה חדרים, הולך להיות שם חוויה עולמית, הרב יגאל כהן הצדיק הגאון, ואנוכי, וכבר יש הרבה אנשים שנרשמו, סמינר לחילונים. אם אתם מכירים אחים, אחיות, שכנים, חברים, לא יודע מה, שעדיין אינם שומרים שבת, מצווה גדולה לשלוח אותם לסמינר. הסמינר הוא זול מאוד, ומי שאין לו תקציב יסבסדו לו את רוב הסכום. זאת אומרת, אין שום תרוץ לו להגיע. בדרך כלל, סמינרים כאלה, הסיכוי שאדם יצא משם חזרה חילוני הוא קטן מאוד. אני אומר לכם ניסיון. תדע לך, אם יש מישהו חשוב שאתה רוצה שיחזור בתשובה, תדאג לפנות לשחר שמה, יושב שם בחוץ, הוא אחראי על כל המיליון דיסקים שחילקנו פה בארץ, ברוך השם, וגם כן על הדיסק אונקי שאנחנו מחלקים עכשיו עם כל ההרצאות ומחזיק מפתחות אחד. ועוד הודעה, היינו מאוד שמחים שכל אחד פה ביציאה יירשם אצלו, יש לו רק לתת שם וטלפון, זה לא צריך את כל הפרטים. שם וטלפון, תיכנסו למאגר, תקבלו כל מיני הודעות שוטפות על פעילות. יש לנו כאן מרכז שפתחנו ברמת בית שמש, בחסדי השם. אם אתם זוכרים בביקור שעבר שהייתי כאן, בדיוק סיפרתי שעומדים אנחנו לפתוח, יש לנו אלפים של אנשים שחזרו בתשובה, ואין מי שיטפל בהם. ייתן להם הדרכה, יענה להם על שאלות, ישיג להם תפילין, יכניס אותם לבית הכנסת המתאים. יענה להם על כל הדברים של האלף בית שהם צריכים לדעת. והכי חשוב, יסדר אותם בחברותה, גם בנים, גם בנות. יש גם בחורות שמדברות ומלמדות בטלפון. הייתי שם השבוע, שזה נפתח, אני הייתי בחול. הגעתי לשם, בלילה הראשון הלכנו לשם, לראות את המקום. אחד הבחורים שם שמטפל בציבור, פתח לי את המחשב שלו, התחיל להראות לי תוך חודש וחצי, חודשיים, מהרגע שפתחנו את המרכז, רק אצלו. יש שם יותר בערך 15, אולי יותר אפילו, אנשים שעונים לטלפונים כל הזמן ומדברים עם אנשים מהבוקר עד הלילה. רק הוא לבד, הוא הראה לי את המחשב שלו עם החץ.
התחיל להריץ שמות, מעל 500 שמות היה לו שם. הוא לבד, 500 שמות, אומר לי, אתה רואה את כל אלה פה? כמעט כולם באו מהדיסקים שקיבלת. 500 איש, זה כבר שומר שבת, זה כבר זה, זה כבר התחיל, זה עזב את הגויה, זה ככה, זה. ותראה, תראה כמה אנשים, זה יבוא לסמינר, זה ככה, זה סידרתי לו חברותה, זאתי סידרתי לרבני, זה שם לו מזוזות, זה לא היה לו כסף לתפילים, הרגלנו לו תפילים. תודה רבה שחיזקת את דבריי. יש, ברוך השם, כבר אלפים כאלה, בתקופה קצרה מאוד. אנחנו עובדים, תאמינו לי, קשה מאוד. יש לנו, ברוך השם, מתנדבים, צוות, מסור, השם שלח לי. איך אדם יודע אם מעשיו רצויים ליד, לפני השם או לא? לא תמיד אפשר לדעת. על ידי עשיית הדשמיה. אם אתה רואה שבכל מה שאתה עושה יש לך עשיית הדשמיה, סימן שהשם מאוד שמח בזה. פעם אחת אתה יכול להגיד מקרה, פעמיים, אבל אם זה קורה 100, 200, 300 פעמים בחודש, אז אתה רואה את יד השם. אתה רואה, הוא שולח את האנשים המתאימים לעשות הסרטים. שולח את הבן אדם היחיד שיכול להסיע אותך ולטפל לך בכל הסידורים ולארגן את ההרצאות ושיהיה לו סבלנות לכל האנשים ולכל השאלות, ואלה שמטפלים באנשים בדפי פייסבוק, ואלה שרצים לחלק את הדיסקים, ואלה שמטפלים בכל הדיסקים עם המסעיות. זה צבא שלם של אנשים. וכל אחד בתפקיד שלו, פשוט אי אפשר לבקש יותר טוב. אי אפשר. תמיד, פעמים יש לך צבא של אנשים, זה לא כל כך טוב, זה מתרשל, זה שם פח. אתה רואה ממש אנשים שאכפת להם. יש את יואל, שיהיה בריא, הוא בא עם הדוכן, עומד בחוץ, אנשים תורמים כסף. בכסף האלה, אז אנחנו עכשיו מתחילים מבצע של 500,000 דיסקים. נגמרו לנו המיליון, כל יום אנשים מבקשים אלפי דיסקים, אין לנו דיסקים. נעשה בעזרת השם עוד, עוד, עוד 500,000, עוד כמה אלפים יהפכו לשומרי מצוות. כל מי שרוצה בזה חלק מכספי מעשרות, יפגוש את יואל ביציאה בדוכן, שחר שם על הסמינר, וגם להירשם בעתיד, כל פעילות שעושים, כל מה שיהיה, אתם תהיו אצלם, יש לנו, ברוך השם, קרוב ל-200,000 איש בדפי פייסבוק. יש לנו כמה דפים, אחד 100,000, אחד 12,000, אחד 23,000, אחד 28,000, חבר את כולם 200,000 איש, במדינה כזאת קטנה, זה לא פשוט. והרבה מהם כל הזמן מחוברים לתורה, כל שעה מקבלים דברי תורה, סרטונים, יש לנו מאות של וואטסאפ גרופ, כל אחד 250 איש, 300 איש, לא יודע כמה יש שם, זה הולך למאות של קבוצות. כל אחד משתף בקבוצות, אנשים מחוברים לתורה מסביב לשעון. כדאי להצטרף למאמץ הזה שכולנו ביחד נזכה כמה שיותר יהודים. תודה רבה למארגנים של הערב, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אביך המילה מהתשעון, מצד ראש מכון לזכות ישראל, אין שיחה הקרבה לתורה המצוות, שנאמר אדוני חפץ למען סיכוי אבי, תורה ויעדיך.